שלום רב. בזירה הפנימית נולדה שלום עכשיו, תנועה חוץ פרלמנטרית. היא מכריזה, טוב שלא משטחים. שלום רב, שתבינו, שלום רב. לא צריך לוותר על עיקרי אמונה למען שלום. השלום זו לא התכלית הסופית, מילוי האידיאולוגיה, זאת התכנית. עם ישראל ששוכן בטח על אדמתו, זאת המטרה, וצריך לחתור אליה, וגם אם צריך לשלם בעדה, או אחרים צריכים לשלם בעדה. פחדתם מהשלום? לא, אבל פחדנו מהמחיר שלו. אף אחד שלא יתקרב לשוטרים! במשך כשעתיים נוהל מסע ומתן עם המתנחלים כדי שיפנו את השטח לבד, אולם ללא הועיל. הצוות שלנו לא הורשה לצלם את הפינוי. ב-1979 קבע בגץ, התנחלות אלון מורה אינה חוקית. צהל נדרש לפנות את המתיישבים. ההסבר, לא רוצים שעם ישראל והעולם כולו יחזה במלחמות יהודים ביהודים. עשרות שנים חלפו, האימות נותר. אז הייתה ההכרה המהותית של מנחם בגין, ראש הממשלה, בעליונות המשפט. מפרסם בית המשפט העליון שלנו את פסק הדין שלו בעניין היישוב בית אל. בית המשפט העליון קבע שגם התנחלות אזרחית יכולה לשרת את צורכי הביטחון, ולכן התנחלות היא בהחלט אפשרית. בתגובה על פסק הדין הזה אמר בגין, יש שופטים בישראל, והשופטים בישראל קבעו שההתנחלות היא חוקית, אז היא חוקית. כאשר בית המשפט העליון קבע לגבי אלון מורה, ששם נעשתה הפקעת קרקע לצורך הקמת כביש גישה בצורה בלתי חוקית, שבגין מיד קיבל את פסק הדין. ואמר בישיבת ממשלה, יש פסק דין, אין לי ברירה אלא לבצע אותו. האם קיימת אפשרות כלשהי שהממשלה תחוקק חוק באמצעות הכנסת שיעמוד בסתירה להחלטת בית המשפט העליון? אינני יודע אם בכלל מישהו חושב על עקיפת פסק דין של בית המשפט העליון, כאשר בית המשפט העליון מצווה על הממשלה לעשות, הרי לפי עקרון עליונות המשפט אנחנו נכבד את מה שבית המשפט העליון אמר. למנהל אין מה לעשות אלא להרכין ראש בפני בית המשפט ולומר, רבותינו השופטים המלומדים, פסקתם, נקיים, פסקתם, נקיים. היום אומרים לו כל מיני דברים, יכול להיות שהיום אומרים לו שאתה סתם שמאלן.